היי hey גאיז, בוקר טוב, אז eh, אני נמצאת עכשיו בשלב בחיים שלי, שכמו שאתם רואים אני לא ממש ישנה הרבה בלילות, יותר נכון, לא ישנה בכלל בלילות, ולכן אני מאוד אוהבת להשקיע בעצמי ולעשות מדי פעם יום פינוק מלא בטיפוח, eh, אם אתם שומעים את סופיה היא עליי ברקע בזמן שאני עושה את הבויס-אובר הזה, כן כן. אז כמו שהרבה מכם יכולים להבין, אני יורדת למטה בפיג'מה, אבל כן, אני כבר לקחתי את שלושת הילדים שלי לגן, ולכן זה העולם של יוטיוב, לא תמיד הכל מצטלם כמו שהוא... באמת. אבל הנה ארוחת בוקר שהכנתי לעצמי אחרי שלקחתי את הילדים לגן אני עכשיו עושה תזונה קיטו מנסה את זה לראות איך זה עובד אז זה מה שאני אוכלת היום בבוקר וכמו שאתם יכולים לראות עגלה ברקע סופיה לידי <מח> כל הזמן ואגב אם אתם לא יודעים את זה עגלה זה פתרון מעולה לאימא שתתקלח אז כן אני אוהבת להתקלח בבוקר כל בוקר אני מביאה את העגלה יחד איתי ואני מתקלחת כשהיא לידי. Uh, בתור פרוזנטורית של דרמלוג'יקה אני רוצה להכיר לכם את הסדרה המעולה של הטיפוח גוף שלהם. קודם כל זה ה thermofoliant Body Scrub, פילינג לגוף מדהים, הוא קרמי ועשיר והוא לא דומה לשום פילינג שהיה לכם בעבר. הפילינג הזה מכיל מלא מלא חומרים ותמציות מדהימות אבל מה שאני הכי התלהבתי זה שיש בזה חומצה לקטית, זה מבהיר את האור, כן כן, פילינג לגוף עושה העברה עם חומצה לקטית, מטורף. אז אני בעצם מסירה שיזוף שעשיתי לעצמי שבוע שעבר עם הפילינג הזה, אני אוהבת להשתמש בזה קודם כל על יבש, טיפה להרטיב את הגוף ולהמשיך לשפשף את זה, ואז אני עושה לעצמי פילינג כמו שאמרתי וגם מסירה את השיזוף שנשאר לי. מכמה ימים לפני. כמו שאתם יודעים אני ממש לא חופפת כל יום ובואו נגיד שבתקופה הזאת אחרי הלידה נגיד את האמת אני חופפת בערך פעם בשבוע <laughs> אבל היום חפפתי השתמשתי בסדרה הזו של קרסטס זה בעצם מצוין לחיזוק השיער כי תכף הולך להיות לי ממש המון נשירה והיום אני עושה לעצמי גם אמפולה עם הבוסטר, האמפולה בעצם עושה המון לחות ונעים לשיער והבוסטר, תראו זה מגניב, פשוט מסובבים את זה וזה מתמלא בכמות הנכונה לבד. הבוסטר הסגול הוא לשיער עם גוונים ומתיזים את זה פשוט על כל השיער ונותנים לזה לשבת. אם אין לכם הרבה זמן אפשר לעשות את זה 15 דקות וזהו אבל בגלל שאני פשוט בבית אחרי הלידה יש לי את כל היום אז השארתי את זה על השיער בזמן שאני הולכת להכין לעצמי גם את האמבטיה. טיפ ממני אליכם לצחצח שיניים אחרי שאתם אוכלים, לא לפני, אני אה, הלכתי לרופא שיניים לא מזמן לטיפולים, הוא גם אמר לי שרואים שאני לא מספיק עושה חוט דנטלי, אז אני ממש משתדלת אה, לקחת את הזמן שלי ולהשקיע בזה אז כן אם יש משהו שאתם רוצים ללמוד ממני זה תשמרו על בריאות הפה והשיניים. <laughs> אני היום כמו שאמרתי לכם זה יום פינוק עבורי כמובן שאני לא עושה את זה כל יום זה משהו שאני עושה בערך פעם בשבוע זה ה-Rapid Reveal Peel של Dhermologica זה בעצם פילינג ביתי שאפשר לעשות שוב אני עושה את זה פעם בשבוע משאירים את זה על אור הפנים במשך 3 עד 7 דקות תלוי כמה האור שלכם רגיש אז בזמן שאני פשוט נותנת לזה לשבת על האור שלי ולעשות את כל מה שהוא צריך לעשות, הוא עושה התחדשות ולטעים ועוזר עם פיגמנטציה והכל כמובן, כמו שאמרתי היום אני מאוד רוצה לעשות לעצמי אמבטיה, אז אני הולכת להכין בינתיים את האמבטיה, אני משתמשת בפצצת אמבט של לאשים, אתם איתי הרבה זמן, אתם יודעים שאני הרבה שנים אוהבת אותם, ובעצם אמבטיה זה משהו שאני מאוד אוהבת לעשות כדי להירגע, אני משתדלת לעשות אותם בעיקר בערבים, דווקא לא בבקרים, אבל אמרתי שאני אכניס את זה פה בסרטון, בזמן שאני הכנתי את האמבטיה אז פשוט שתפתי את הפילינג ועכשיו מעל הפילינג אני שמה את הסקין היידריידינג מאסק מעל שני המוצרים האלה שהראיתי הם גם במומלצי החורף שלי של דרמלוג'יקה זה פעילות שקורית עכשיו גם באינסטגרם שלהם אז כנסו לשם כדי לראות את זה זה בעצם מסכת לחוט זה מצוין בלי כי אני משתמשת גם ברטינול עכשיו כל לילה אבל בלי קשר אם אתם רוצים עוד קצת לחוט לפנים במהלך החורף מוצר מדהים אז כמו שאתם יכולים לראות האמבטיה לי מוכנה וכבר הפכה להיות כחולה ירוקה מהממית וכיפית ואני שוב סופיה לידי בעגלה וכמו שאתם יכולים לתאר לעצמכם בזמן הצילום של הסרטון הזה גם עצרתי כדי להכיל אותה ולהיות איתה כי היא בכתה אבל בוא נגיד שזה לא בוקר כן הסרטון הזה לקח לי מתשע עד שלוש בצהריים בערך לצלם כשסופיה כבר לא מאפשרת לי להיות יותר באמבטיה, אני שוטפת את הגוף שלי עם ה-conditioning body wash ואני שותפתי כמובן את המסכות מהשיער, ועכשיו אני פשוט ממשיכה עם שגרת הטיפוח הבסיסית שלי ליום שאני נשארת בתוך הבית, אז um, uh, redness, relief, essence, um, כדי לאזן קצת את האדמומיות שיש לי בעור, multi-bidium and powerful מסביב לעיניים, משתמשת uh, ברולר שלי שנמכר באתר שלי זה של AWB make up um, חשוב לי מאוד להדגיש כאן רק כלפי למעלה והחוצה תמיד אני רואה אנשים שעושים לשני הכיוונים וכאלה לא רק כלפי למעלה והחוצה תמיד זה ממש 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 חשוב לגבי קרם לחוט אני ניסיתי היום פשוט איזה דוגמית שנתנו לי של קאט ברקי זה מותג שאפשר להשיג בכיסו בוטיק ואם כבר אנחנו מדברים על כיסו אז עוד מוצר מהמם שאפשר להשיג רק שם זה זה הפמי דוויין זה מין בלם של לחוט כזה אני מאוד אוהבת לשים את זה על השפתיים השפתיים שלי כל התקופה של ההריון ועכשיו בחורף מאוד מאוד יבשות אז זה מוצר מדהים ואז אני שמה את הסרום הזה של קרסטס על קרקפת זה גם מאוד, מאוד אמור לעזור עם נשירה ולחזק את השורשים של השיער שוב אני מכירה את עצמי יש לי נשירה מטורפת אחרי לידה <laughs> ועכשיו אני משתמשת בקרם גוף המדהים הזה גם זה מהסדרת טיפוח גוף של דרמלוג'יקה יש לזה ריח מטורף זה נספג מהר ואני צריכה קרם שנספג מהר כי אני צריכה להתלבש מהר וללכת שוב כמובן להיות עם סופיה. <laughs> המוצר האחרון פה זה ה-fido replenish body oil וזה בעצם שמן שיש בו ג'ינסינג אדום והוא מעולה לסימני מתיחה בואו נגיד לכם את האמת ככה הבטן שלי נראית אחרי לידה כאילו אני עדיין בהיריון. היום אני גם עושה אה, טיפה של זוף אה, עצמי כי סופיה אפשרה לי לעשות את זה אה, וסביב הבטן כשאני בבית אני אוהבת ככה להסתובב עם החגורת בטן הזאת בעצם אה, שמים את זה מסביב לבטן ועד מותניים וזה אמור לה לעזור לכווץ שוב את הרחם כמה שיותר מהר, להחזיר את הבטן למידות הרגילות ואני מוצאת שזה באמת באמת עוזר. אני עושה היום פן הכי פשוט, לא משקיעה בזה, פשוט לייבש את השיער כי קר בחוץ ואני לא רוצה להסתובב עם שיער הטוב אבל כמו שאמרתי היום זה יום שאני לא יוצאת מהבית, אני וסופיה פשוט כאן כל היום וזהו. רגע לפני שאני אמשיך עם כל הדברים שצריך לעשות בבית, אם זה שבעת אלפים מכונות כביסה ו... כלים וכל מה שצריך לעשות אם יש משהו שאני uh, התחלתי לעשות או חזרתי בעצם לעשות זה לרשום ביומן uh, journaling באנגלית ככה קוראים לזה ובעצם אני רושמת כאן את המשימות את ההרגשות את כל הדברים בעצם שהייתי פורקת לפסיכולוג אם הייתי הולכת um, זה ממש ממש חשוב אני חושבת לבריאות של הנפש גם בתקופה הזאת שאת בבית ובלי קשר לכולם פשוט לפרוק את המחשבות ואת ההרגשות um, זה משהו שמאוד מאוד בריא ובמיוחד כאילו שאפשר לסבול מדיכאון אחרי לידה ודברים כאלה. אני חושבת שזה גם עושה לי סדר גם בנפש וגם בראש מבחינת המחשבות, המשימות, דברים שאני רוצה בעצם לעשות. ואם יש משהו שאני לא מוותרת עליו זה כל יום אני עושה, מוצאת את החמש דקות להכניס אוזניות אה, כשסופיה ישנה ואני משקיעה בעצמי עם מדיטציה. חמש דקות באפליקציה, אתם לא מבינים איך אתם מתעוררים מזה, כאילו לא באמת ישנים, אבל קמים מזה בן אדם חדש לגמרי. ואז אפשר להמשיך עם כל המשימות וכל מה שצריך לעשות. אז מקווה מאוד שאהבתם את הסרטון, אם אהבתם תעשו לייק, לא לשכוח להירשם, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. ביי